היי, בסרטון זה נבין איך להשתמש נכון בכלי AI בלימודים. בואו נתחיל. מי שעדיין לא התנסה בכלי AI כמו ChatGPT, Gemini, Perplexity וכלים בסגנון הזה, זה הזמן. אלו כלים עוצמתיים שמסוגלים לסייע מאוד בלימודים. אבל יש כמה דברים שחשוב מאוד לדעת לפני שמתחילים. נתחיל עם השאלה הכי בוערת. האם מותר להשתמש ב-AI בהגשות? בכל קורס תוכלו למצוא בסילבוס את מדיניות ה-AI של הקורס. חשוב להיכנס ולקרוא את ההנחיות של המרצה. כל עוד שימוש ב-AI לא פוגע בלמידה שלכם בקורס הזה, כנראה שלא ימנעו מכם להשתמש. מה שכן, יש מרצים שמגדירים הגבלות מסוימות כמו לא להשתמש ב-AI לצורך הניסוח של העבודה עצמה, או להסביר לאיזה צורך השתמשתם. האם ניתן לסמוך על כלי AI? מי שכבר התנסה יודע. כלי ה-AI כותבים יפה. אפילו ממש יפה. יש להם יכולות לנסח משפטים שנשמעים מעולה, אבל זה שהעבודה כתובה יפה, ממש לא אומר שהיא טובה. חשוב לזכור שגם אם יש לכם אישור להשתמש ב-AI, אתם חייבים לקרוא את המענה בצורה ביקורתית, ולקחת אחריות על העבודה שאתם מגישים, ולעמוד מאחורה ב100%. תזכרו, גם אם הטעויות עליו, הציונו עליכם. אז מהן הסכנות בשימוש ב-AI בלימודים? דבר ראשון, כלי AI עלולים לתת תשובות לא נכונות או לא מדויקות, ואפילו להמציא מקורות. תכף נדבר על איך אפשר להגביר את הדיוק שלהם. הדבר השני הוא שעבודות שנעשו ב-AI עלולות להיות שטחיות וכלליות, או פשוט לא מתאימות להוראות ההגשה. מרצים מעידים שבשנתיים האחרונות האיכות של חלק גדול מהעבודות דווקא יורדת. סטודנטים מגישים תשובות שה-AI כתב להן, וחלקן פשוט לא קשורות למה שביקשו, או מלאות במשפטים שלא אומרים כלום. והציונים? בהתאם. דבר שלישי וקריטי, הוא מה שנקרא אשליית למידה. במצב כזה אנחנו חושבים שהבנו את החומר כי מישהו הסביר לנו ועשה בשבילנו את העבודה הקשה. אבל בעצם, בגלל שלא איבדנו את החומר בעצמנו, אנחנו עלולים להגיע למבחן ולהבין שלא למדנו שום דבר. עוד משהו שכדאי לדבר עליו זה שהאמינות והמקצועיות שלנו כאנשי מקצוע מתחילה בלימודים. שמעתם על עורך דין שהפנה לסעיף חוק שלא קיים או לפסק דין שה-AI המציא? בעולם כבר היו עשרות מקרים כאלה. נשמע הזוי, נכון? בטוחים שלכם זה לא יקרה? כשנהיה שם, בחיים האמיתיים, והמנכ"ל, המטופל, הלקוח ישאל אותנו שאלה, לא נוכל להגיד לו, שנייה, אני מתייעצת עם ChatGPT. אנחנו חייבים ללמוד להבין את מה שהצ'אט כותב, ולהיות מסוגלים גם להסביר את זה בעצמנו. אז איך עושים את זה נכון? דבר ראשון, כדאי לבחור את הכלי המתאים לכל משימה. כשאנחנו מנסים לחקור נושא, למשל, לצורך כתיבת מטלה, חשוב לעשות זאת בעזרת כלים מבוססי מקורות כמו אליסיט או פרפלקסיטי. כלים אלו מראים בדיוק על אילו מקורות הם התבססו, וניתן בקלות להגיע אליהם ולבדוק את אמיתות התשובות שלהם. יש אפילו כלי ייעודי לזה שנמצא באתר הספרייה. הוא נקרא פרימו AI, והוא מבסס את התשובות שלו רק על מקורות שנמצאים במאגרי הספרייה. אם אנחנו צריכים עזרה בתהליך של הכתיבה, נוכל להשתמש בצ'אטים כמו ChatGPT, Gemini או Claude. הצ'אטים מתמחים בהדמיה של שיחה אנושית וביצירת טקסטים, ונוכל להשתמש בהם לקבל רעיונות, עזרה בניסוח, ביצירת סיכומים או בארגון של החומר. אם נרצה להשתמש בצ'אטים כדי לעזור לנו ללמוד חומר, כדאי להשתמש ב-Study Mode, או למידה מותאמת אישית. זה פיצ'ר מיוחד שבעצם מתפקד כמו מורה פרטי, שמתאים את הלמידה לקצב ולרמת ההבנה שלכם. אם יש לנו מקורות כמו מאמרים, כתבות או אתרים שאנחנו צריכים להבין לעומק, נוכל להשתמש בנוטבוק LM. זה כלי עוצמתי שמאפשר לעלות אליו מקורות, לדבר עם צ'אט שמבוסס רק עליהם, וגם לייצר לעצמנו עזרים ללמידה כמו מפת חשיבה, פודקאסט או סרטון. שווה להכיר. עוד כמה טיפים קטנים לסיום. תשקיעו זמן ומחשבה בניסוח הפרומפט. ככה תקבלו מענה שיתאים יותר למה שאתם צריכים, ותחסכו זמן בשאלות נוספות ודיוקים. תנו לו גם רקע והקשר, הנחיות מדויקות וגם דוגמה אם יש. כתבו את אותו הפרומפט בכלים שונים ותשוו בין התשובות. זה יעזור לכם להבין מהו הכלי המדויק לכם ולמשימה. אף פעם אל תעתיקו מענה של כלי AI ותשתמשו בו כמו שהוא. הקפידו לערוך אותו ולנסח אותו בצורה שתשקף את ההבנה שלכם. זה יעזור לכם לשמור על מיומנות של כתיבה ולהיות בטוחים שהבנתם את החומר. אז שתהיה לכם תקופה מוצלחת כאן באוניברסיטה. ותזכרו, ש-AI הוא לגמרי חלק מהלמידה, אבל אם לא משתמשים בו בצורה אתית, הוא יכול להיחשב לרמאות. ושחייבים להשתמש בו בצורה ביקורתית ולוודא שאתם לא מאבדים את עצמכם בדרך. בהצלחה. חבל, זו הייתה פסקה מעולה. מיומנות. מיומנות. את פתחת לי פה עם הרצף. אני על הלשון שלי מגלגלת. רמת אנרגיה. וואו.
אז חג שמח. חג שמח. נורא. אוקיי.